יקרים, בימים האחרונים קיבלנו הכרזה ענקית לגבי פורטנייט OG, והעדכון הקרוב כנראה ישנה לגמרי את המוד ויש המון הדלפות לא רק עם הנשקים אלא גם עם המובמנט הישן שכולכם חיכיתם לו. יש המון דברים שאני אדבר עליהם בסרטון שכנראה ישנו לגמרי את המשחק, באמת יחזיר את התחושה של ה-OG. אז בלי לחפור יותר מדי, בואו נתחיל. אז ברוכים הבאים לסרטון הראשון שלי. אני מתרגש להתחיל ולדבר על ה-OG ולספר לכם את כל ההדלפות וכל מה שיקרה בקרוב עם המוד הזה. אז הכל התחיל לפני כמה ימים שיוצר בשם אליג'קס, שהוא בעיקר מפרסם באגים, העלה פוסט בטוויטר וכתב מהן כל הבעיות של ה-OG ואיך אפשר לתקן אותן. ואחרי חודשים שהוא כל פעם מעלה מחדש באגים חדשים וישנים, פורטנייט עצמם אשכרה ענו לו אחרי 9 ימים מהפוסט המדובר. והם כתבו: היי אליג'קס, תודה רבה שכינסת את כל הבעיות בפוסט אחד, זה עזר מאוד. הרבה מתיקוני הבאגים שציינת כבר היו מתוכננים לעדכון הבא, וסימנו עוד כמה לבדיקה. חשוב לי לומר שלא כל מה שאני אגיד בסרטון יקרה בעדכון הקרוב ביום שלישי, אבל זה בוודאות יגיע בעדכונים הבאים. אז הדבר הראשון שאליג'קס מדבר עליו מתוך הרשימה הארוכה מאוד זה הדאבל פאמפ. כולכם מכירים את הדאבל פאמפ, כולכם יודעים מה זה, אבל זה חזק מדי וזה לא אמור להישאר בעונה 5 כמו עכשיו. כמו הדאבל פאמפ, יש עוד בעיות, כמו הזיפליינס, שיש בכל המפה וב-OG המקורי לא היה עד עונה 7, אבל שימו את זה רגע בצד. במוד של הזירו בילד אני מבין למה לשים זיפליינס, כי יש הרים ואי אפשר להגיע אליהם בלי לבנות וכולי, בסדר. אבל במוד הרגיל אין שום סיבה שיהיו זיפליינס. ולגבי הריפטים, הם כולם אינסופיים. זה אומר שאם נכנסתם לריפט אחד, אתם יכולים להיכנס אליו אפילו עוד 10 פעמים ואפילו יותר. לעומת זאת ב-OG המקורי, הייתם יכולים להיכנס לריפט פעם אחת והוא היה נעלם תוך 10 שניות. עכשיו שסיימנו לדבר על הדברים האלה, בואו נעבור ישר אל הנשקים. אז הסקאר האפיק והלג'נדרי, המודלים שלהם שונים ממה שהיה פעם ויש להם גם סאונד טעינה שונה. אותו דבר עם הסקאר המושתק, יש לו סאונד טעינה שונה והמודל שלו שונה. מה זה בעצם מודל? זה איך נראה הנשק. באמת אפשר לראות שהנשק ששמתי לכם בצד שמאל הוא יותר שרוט ובצד ימין הוא יותר חלק. יש גם את שני ה-SMGs האלה שהם באמת, הסאונד שלהם שונה והמודל שונה, ואני אישית לא אוהב את זה שהסאונד שונה, אני אף פעם לא מרים את ה-SMGs האלה. אתם מבינים את הנקודה, יש המון נשקים שיש בהם בעיות ואני לא רוצה לעבור על כל אחד כי אני רוצה שהסרטון הזה יהיה ממוקד ולעניין. אפי גיימס עשו המון טעויות עם המודלים ועם הנשקים, אז בואו נעבור לדברים האחרים. הדבר הראשון הוא הרקע של המשחק, הערים האלה שיש אותם מאחורה. לי אישית זה לא כזה מפריע, אבל אני יכול להבין אנשים שזה הורס להם. הנה לכם הצד הלא נכון והנה הצד הכן נכון. ועוד בעיה שקשורה לסופה, כרגע הסופה בגובה של 28,000 מטר כמו שאתם רואים, אבל בפועל היא אמורה להיות 0. את האמת, כשאני התחלתי לשחק ב-OG אני שמתי לב שמשהו מוזר קצת בשפה, לא ידעתי להגיד מה, אבל עכשיו זה יותר ברור לי. בקושי אפשר לראות אותה ולדעתי זה שינוי שהם צריכים לעשות כי מבחינה ויזואלית זה יהפוך את המשחק להרבה יותר כיף. כאן אליג'קס מדבר על מהירות אינטראקציה. זה אומר כמה זמן לוקח לדבר מסוים לקרות. לדוגמה, לוקח 5 שניות לפתוח צ'סט או לקנות משהו בוונדינג משין. 5 שניות זה הזמן שאמור לקחת לעשות את כל הדברים האלה, אבל זה מרגיש כאילו זה לוקח הרבה זמן. ככה אליג'קס אומר, אני אישית לא הרגשתי את זה ולדעתי זה בסדר, אבל יש גם את המסך של הניצחון, שכרגע הוא אחד שהיה לפני עונה 5. אתם יכולים לראות במסך את ההבדל, ובעונה 5 אפיק שינו את המסך למשהו שונה, אבל במוד של ה-OG עדיין לא שינו למרות שהגענו לעונה 5, שזה קצת מוזר, אבל אפשר לסלוח להם על זה. עוד בעיה שקשורה לנשקים זה הצבע של הנשק שעוטף אותו, הגלו. לדוגמה, של הלג'נדרי, הצהוב שיש מסביב הנשק הוא לא כמו שהיה פעם, אלא הוא כמו שיש עכשיו בעונה 4 צ'פטר 6. וזה גם משנה את החוויה כי זה לא באמת כמו שהיה פעם. והדבר האחרון שהייתי רוצה לדבר עליו לפני המובמנט הישן זה הערפל. יש יותר מדי ערפל וזה יותר מדי אינטנסיבי. זה פשוט באמת גרוע וחייבים לשנות את זה בדחיפות. מצד שני, אפי גיימס עשו את הגרפיקה של ה-OG מחדש. אז יכול להיות שהם עשו בכוונה ערפל מוגזם בשביל שלא ישימו לב שיש דברים שונים בגרפיקה ממה שהיה פעם. אני אישית לא יודע למה הם עשו את זה ככה, אבל אני באמת מאמין שזה בגלל שהם עשו את זה מחדש. לגבי הגרפיקה, ולדעתי אפי גיימס צריכים לגייס עוד עובדים למחלקה של ה-OG כמו אליג'קס, ויש עוד כל כך הרבה אנשים שמבינים יותר ממה שהמפתחים העכשוויים מבינים ומסוגלים לתרום ל-OG. תזכרו שזה לא הפעם הראשונה שאנחנו מקבלים את המוד OG בחזרה, קיבלנו אותו גם בשנת 2023 בנובמבר, וגם שם היו לא מעט בעיות דומות כמו מודלים חדשים לנשקים, הגרפיקה שהייתה מאוד שונה ושינויים במפה שלא היו לפני כן. אבל מה ששונה היום מאשר מה שהיה לפני שנתיים זה שאנחנו נשארים ב-OG למשך כל הזמן. זה לא למשך חודש, זה לא לחודשיים, לא ל3 חודשים ולא ל4 חודשים. זה יהיה כאן לתמיד עד שפורטנייט ימות, ובואו.
מתישהו זה יקרה. והדרך שלהם למנוע את זה, זה הסיפור. וכרגע הם משלבים את הסיפור של ה-OG והסיפור של הבטל רויאל הרגיל ביחד, ובגלל זה הריפט שבשמיים הוא אדום ולא כחול כמו שהיה פעם. ועכשיו, הרגע שכולכם חיכיתם לו, המובמנט הישן. אז האם המובמנט הישן חוזר? אז לפני כמה ימים אפי גיימס הוציאו טריילר שקשור למשחקי הדיונון, ובטריילר כנראה שחלקכם כבר ראיתם, במקום להשתמש באנימציות של המובמנט החדש שהגיע אלינו בצ'פטר 5, הם השתמשו באנימציות של המובמנט הישן. אז מה זה אומר בעצם? אני עשיתי תחקיר, חפרתי בכל מיני מקומות, ובסוף הגעתי למסקנה. יש מצב גדול מאוד שהטריילר נוצר בכלל, בבלנדר. עכשיו, למי שלא מכיר, בלנדר זו תוכנה תלת-ממדית שבדרך כלל עושים איתה מודלים, אבל גם אנימציות ברמה ממש גבוהה. וכמעט כל הטריילרים שאתם רואים בפורטנייט, גם הם נעשו בבלנדר. גם הטאמניילים שאתם רואים, כל דבר שאתם רואים שקשור לפורטנייט, זה מבלנדר. עכשיו מה הקטע? כשאתה מנסה לעשות את המובמנט הישן בבלנדר, זה יוצא הרבה יותר פשוט ונוח, מאשר לנסות לשחזר את המובמנט החדש. וזה די מסביר למה בטריילר ראינו דווקא את הסגנון הזה. זה לא בהכרח אומר שהמשחק חוזר אחורה למובמנט הישן, אלא שפשוט הרבה יותר קל להפיק את זה ככה, וזה לוקח הרבה פחות זמן. כנראה למפתחים ולאלה שעשו את האנימציה היה זמן קצוב, והם היו צריכים להוציא את זה הכי מהר. יכול להגיד לכם בוודאות, הם ידעו שזה מה שהולך לקרות. הם ראו את זה. כשאפי גיימס יוצרים אנימציה, הם מסתכלים עליה על כל פרט ופרט קטן. הם יכולים לצפות באותה אנימציה שעות על גבי שעות בשביל לראות שכל אנימציה וכל דבר וכל תזוזה יוצאת מושלמת. אז תאמינו לי, הם שמו לב לזה והם יודעים למה שאנחנו רוצים שהמובמנט הישן יחזור. למרות שלדעתי המובמנט החדש לא כזה גרוע, אני לא יודע למה כולם שונאים אותו, אבל באמת המובמנט הישן הוא באמת נוסטלגיה ויש לו את המקום שלו. כולנו יודעים כמה אפי גיימס הם חברה חכמה שיודעת לייצר באז ורעש ותמיד אוהבת שהכל סובב סביבה, ואנחנו יודעים שאם הם רוצים משהו אז הם באמת יכולים לעשות אותו. תזכרו שאנחנו מדברים על אפי גיימס. אפי גיימס תמיד מקשיבים לקהילה שלהם. כמו שהם יחזירו את הפורטנייט OG אחרי הרבה בקשות, הם גם יחזירו את המובמנט הישן. באמת, אני אומר לכם עכשיו, תזכרו את המילים שלי, המובמנט הישן עומד לחזור. מתי? אני לא יודע, אבל אני יודע למה הם לא מחזירים אותו כרגע. בואו נתחיל מההתחלה. בצ'פטר 5, בעונה הראשונה, אפי גיימס הוסיפו את המובמנט החדש, אבל המשחק הרגיש מאוד איטי והיה קשה להתרגל לתנועות החדשות, במיוחד באמצע פייט. בהתחלה אפי גיימס אמרו, תנו לזה כמה ימים ואז תתרגלו, אבל כמו שכולנו יודעים, אף אחד לא יתרגל לזה. שבועיים לאחר מכן אפי גיימס הוציאו עדכון, אבל זה לא באמת עזר למובמנט וזה עדיין הרגיש מאוד איטי ומאוד שונה מהמובמנט הישן, ועד היום, בוא נגיד את האמת, אף אחד מאיתנו לא יתרגל לזה. אז מתי באמת המובמנט הישן יחזור אלינו כמו שאנחנו אוהבים אותו? אז ככה, את המובמנט החדש לקח לאפי גיימס לפחות שנה וחצי לעבוד עליו. מבחינת אנימציות, מבחינת מהירות, באמת, כל דבר, שנה וחצי זה המון זמן. ואפי גיימס לא רוצים פשוט לזרוק את כל ההשקעה והכסף הזה לפח. לדעתי, צ'פטר הבא או עוד שני צ'פטרים, המובמנט הישן יחזור. אני חושב שהמובמנט הישן אמור להיות רק ב-OG. זה אומר שב-OG נהיה עם המובמנט הישן. אבל בבטל רויאל הרגיל אנחנו נשאר עם אותו המובמנט החדש שלא כולם אוהבים. אבל אין מה לעשות, המשחק מתפתח. לא יכול להיות שהמשחק יהיה בדיוק אותו דבר כמו שהוא היה ביום שהוא יצא. תחשבו שהיינו נשארים בעונה הראשונה, במפה של העונה הראשונה, 7 שנים. ברור לכם שזה מתישהו יימאס, ואי אפשר לשחק ככה. ומאז שהטריילר יצא, יש המון תגובות של אנשים שמדברים על המובמנט הישן ומבקשים מאפי גיימס להחזיר אותו, וכמו שאנחנו מכירים את אפי גיימס, הם לרוב כן מקשיבים לקהל וכן רוצים לעשות דברים שבסופו של דבר יביאו להם יותר שחקנים. כי ברגע שהם רואים שיש ביקוש למשהו אז הם יעשו אותו. הם גם יודעים שברגע שהם יחזירו את המובמנט הישן, אז המשחק יתפוצץ והמון אנשים יחזרו אליו. אז תאמינו לי, הם עומדים להחזיר את המובמנט הישן, השאלה היא מתי. יש עוד כל כך הרבה בעיות ואי אפשר להעלות את כולן בסרטון אחד, אבל אלה הן הבעיות העיקריות שהכי חשוב שאפי גיימס יתקנו אותם. ובסופו של דבר אפי גיימס היא חברה והיא רוצה לייצר כמה שיותר כסף, ובשביל שיהיה להם יותר כסף הם צריכים יותר שחקנים פעילים. כרגע יש ממוצע של 30,000 שחקנים מדי יום, שזה חד משמעית לא המספרים שאפי גיימס מכוונים אליהם. אז אני אשאיר את זה לכם. אתם חושבים שהמובמנט הישן יחזור, או שאתם חושבים שלעולם לא נראה אותו? תודה רבה שצפיתם. אם אתם אוהבים תוכן כזה תכתבו לי בתגובות שידע. זה הסרטון הראשון שלי, אז אני יותר מאשמח אם תפרגנו ותשימו לייק וסאב, זה באמת יעזור לי לגדול. יש לי גם קוד בחנות, ZIL08. אם אתם רוצים לתמוך בי, אז זה מאוד יעזור לי. תשמרו על עצמכם, ועד הסרטון הבא, יאללה ביי.